טוב, ערב טוב לכולם. היום בעצם נלמד הנקודה הפנימית בתוך נפש האדם שאנחנו מתמודדים איתה יום יום, אבל לא יודעים לזהות איך להתמודד איתה לכאורה במהלך היומיומי שלנו. יש תכונה בעבודת הנפש שנקראת גילוי הבדידות הקיומית. זה נקודת הלבד. לכאורה יש איזו נקודה פנימית בתוך הנפש של האדם שאני שם מרגיש את הבדידות הקיומית, ואני אומר בדידות קיומית לכאורה שיש חלק בבדידות שהוא בעצם הקיום שלנו תלוי בו. וכדי לנתח את הנקודה הזו ולהבין אותה בעומק, ננסה להבין קודם כל את המושג הזה שנקרא בדידות, ולראות ולבחון אותו, איך הוא בעצם משתלב בתוך החיים שלנו ואנחנו לא יודעים להשתמש בו נכון. לפעמים זה מצב טוב ולפעמים זה מצב שלילי. יש בדידות, כי יש בדידות שלילית ויש בדידות חיובית. יש פסוק שאומר, הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. על עם ישראל נאמר הפסוק הזה, שהוא עם לכאורה שהוא לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. יש פה איזושהי תכונה בתוך הנפש של התבודדות, של בידוד עצמי מהסביבה, דווקא כדי למצוא איזו נקודה פנימית אמיתית אצלי בנפש. כי לכאורה, כאשר אני נמצא בגירוי סביבתי כל הזמן, אני די מאבד את עצמי, את האני הפנימי שלי. והקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל, כדי למצוא את המהות הפנימית שלו באמת, ואומר להם, אתם תהיו עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. כלומר, הערבוב שלכם עם העולם יביא אתכם למצב שתאבדו את האני הפנימי האמיתי שלכם. לכאורה כתוב בטח בדד אין יעקב. מה הפירוש? על ידי הבדידות הזו של עם ישראל זוכים רק לאמונה, כן? ולביטחון. כלומר, לא רק לאמונה, אלא גם לביטחון. על ידי הבדידות אני זוכה לאמונה וביטחון, שזה מצב יותר גבוה. מה זה בטח בדד? כלומר, הביטחון, הפסוק אומר, בטח בדד אין יעקב. בטח בדד. הביטחון קשור בבדידות. כלומר, המקור שלנו הוא בדד של ביטחון, והוא בדד בצד של גאולה. אבל לעומת זה, יש בדד של גלות. יש בדד של ביטחון ואמונה, שכרגע אני מדבר עליו. ויש פסוק שאומר את הבדד השלילי, ואת זה אנחנו אומרים בתשעה באב, איכה ישבה בדד, בכי מר על בדידותי. כלומר, שיש בדידות שהיא הופכת למשהו פנימי בנפש, מאוד ירוד, מאוד, מאוד עצוב, מאוד מנותק מעצמי, מהשורשים שלי. יש בדידות של ניתוק מהשורש, ויש בדידות של חיבור לשורש. כלומר, אני רואה כאן כמה מערכות של בדידות. אז המערכת החיובית של הבדידות היא המערכת שמחברת אותי לשורש, ואז שם אני מקבל ביטחון ואני מקבל אמונה. יש מערכת של בדידות שנקראת גלות, עם לבדד ישכון, זה חיובי.
איכה ישבה בדד, זו גלות. זה ניתוק מהשורש. אדם מנותק מהשורש מרגיש בודד, לבד. יש לו חברים, יש לו אנשים סביבו, אבל בפנים, בפנים הוא מרגיש לבד. הלבד הפנימי הזה הוא לבד שלילי, הוא לבד שהוא מנותק משורש. וזה המצב הכי קשה בנפש האדם. הבדידות הגלותית בנפש. ואיפה זה כתוב? יש מה שנקרא דיני מצורע בתורה. דיני מצורע. צרעת זאת מחלה מאוד קשה. כשאדם עובר על לשון הרע, הוא היה מצטרע בגופו. מה הדין לגבי מצורע? אומרת התורה, הדין לגבי מצורע הוא כזה, תמהו, בדד ישב מחוץ למחנה מושבו. שימו לב, שוב אנחנו פוגשים את המושג בדד, אבל בדד בצד השלילי שלו, לא בצד החיובי. משום שאדם חטא, הוא ניתק את עצמו מהשורש, ניתק את עצמו מהשורש, ישב בדד מחוץ למחנה. אז לכאורה, לכאורה אני רואה כאן מערכת מאוד מורכבת, כן, של בדידות בנפש. השאלה, איך אני מתמודד עם זה? כדי להבין בכלל את ההתמודדות עם הנקודה הבדידותית בנפש משני האספקטים שלה, משני הכיוונים שלה, של ניתוק שורש וחיבור לשורש. כשאדם רוצה להגיע בכלל לאיזה נקודה פנימית אצלו בנפש, מה הוא עושה בדרך כלל באופן טבעי? אדם יש לו בעיה, הוא רוצה באמת באמת להגיע לנקודה האמיתית שלו, מה הוא עושה? הוא אומר, אני רוצה להיות לבד, נכון? אני רוצה להיות לבד. אני נוסע עכשיו לכמה ימים, מה הפעולה בנפש של האדם כאשר הוא פונה לעצמו והוא אומר, אני כרגע רוצה לפתור בעיה, אני רוצה להיות לבד. לכאורה הסביבה סובבת אותנו, היא מטשטשת את האמת. יש בני אדם שמאוד קשה להם להיות לבד. הם כל הזמן דואגים במשך 24 שעות, תמיד שתהיה להם איזושהי פעילות, איזושהי חבר, חברה, ללכת לאנשהו, לקפוץ לאנשהו, לעשות משהו. זה מתוך מקום בנפש לא שקט, מקום מקובץ, מתוך מקום שמפחד מעליות לבד. משום שלהיות לבד זה לגלות את האמת על עצמך. ולא כל אחד מוכן לגלות את האמת על עצמו. מה זה לגלות את האמת על עצמי? מה האמת שהכי מפחידה? לגלות את השורש שממנו ניתקתי. כי זה יחייב אותי באופן אוטומטי להתחבר לשורש שממנו אני מנותק, כי אני יודע בתוך תוכי שאם אני אתחבר לשורש הזה, אני אמצא את הבדידות הקיומית החיובית, ושם אני אגיע לעונג. אבל משום שאני לא רוצה לנתק את עצמי מהחיים העכשוויים שאני חי, מהסוג של חיים שהתרגלתי אליהם, אז אני מעדיף להיות בבדידות גלותית, בדידות מנותקת משורש, שמביאה בעצם לתסכול, למרמור. אז כדי להבין את המערכת הזו, אנחנו ננסה לנתח אותה. אז כדי להבין את המערכת הזו, אנחנו ננסה לנתח אותה. יש, וכבר הגענו למסקנה שאנחנו מורכבים מגוף ונשמה. לנשמה יש לבושים. הלבושים שלה הם מעשה, דיבור ומחשבה. האדם יכול להתבטא פנים מפנים החוצה, או על ידי מעשה, או על ידי דיבור, או על ידי מחשבה. אלה לבושים שהם על הנשמה שלנו. הנשמה זה אני, המהות הפנימית שלי, זה החומר שמחיה את האדם, זה האדם עצמו. יש את הלבושים שיוצאים ממנו, שזה מעשה, דיבור ומחשבה. המעשה הוא פעולה חיצונית שאני עושה. הדיבור,
כוח הביטוי והקשר בין אדם לחברו. אדם מדבר אל עצמו נחשב ללא שפוי, נכון? שאדם סתם מישהו שמדבר לעצמו, היום זה כבר נורמלי, כי יש את המכשירים האלה, שאתה רואה מישהו בתוך מכונית, עומד ברמזור ופשוט צורח על ההגה. אז כשאתה רואה בן אדם מדבר לעצמו, לכאורה זה נראה קצת הזוי, קצת לא נורמלי, לא שפוי. וזה לא כל כך נכון. מחשבה היא הלבוש שנמצא תוך האדם, והיא נמצאת במוחו, ואינה גלויה לשום אדם זולת האדם ומחשבותיו. כלומר, הנשמה שלנו לא גלויה לאף אחד, גם לא לעצמנו, אלא איך אני מגלה את הנשמה שלי, אם אני במעשה יכול לגלות על ידי מעשה גשמי, אני מגלה את הנשמה שלי מתבטאת בעשייה, אז זה כבר ממש גילוי גשמי. בדיבור זה קצת פחות מגשמי, יותר רוח, אבל אני מדבר, עדיין זה גלוי. אבל כשאני רוצה לגלות את המחשבה שלי, אז זאת בעיה, כי את הנשמה שלי דרך המחשבה זה בעיה, כי המחשבה היא שמגלה את הנשמה, ומחשבה זה דבר דק, זה לא דבר גשמי. קשה לי להרגיש אותו. כאשר האדם רוצה לגלות את האני שלו, הוא חייב להשתמש בכוח המחשבה. ועל המחשבה יש דיונים רבים. מה זה מחשבה? כשאני חושב משהו, עולה במוחי מחשבה. השאלה, האם זה התחיל מהרגע שהתחלתי לחשוב את המחשבה, או לפני שהתחלתי לחשוב את המחשבה? עלתה במוחי מחשבה ברגע זה. המחשבה שעלתה במוחי ברגע זה, היא התחילה הרבה לפני שחשבתי אותה. כלומר, שיש איזשהו מקום בתוך המערכת הפנימית שלי שאני לא מודע לו, אני לא מרגיש אותו, אבל ממנו יש נביאה של מחשבה. זאת אומרת שקדם למחשבה פעולה רוחנית שאני לא מודע לה ולא שולט בה. זה סוג של מחשבה אחת. יש מחשבה אחרת שהיא מחשבה יותר פשוטה, שמתוך גירוי אני מגיע למחשבה. כלומר, גירוי חיצוני מביא אותי לחשוב, אבל קדם לזה גירוי חיצוני. אבל לפעמים בלי שום גירוי חיצוני עולה לי מחשבה בראש. אז לכאורה, בלבוש הזה שנקרא מחשבה, זה לבוש דק מאוד, שהנשמה מתבטאת דרכו, כן? הנשמה מתבטאת דרכה, כן? בדקות מאוד גדולה, ששם באמת ההבחן הוא מאוד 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 עמוק, ולמקום הזה אני רוצה להגיע. זה הבדד, זה הבדידות. זה המקום שצריך להגיע אליו ולהרגיש את הקשר לשורש. לכאורה, במערכת הבסיסית הראשונית, מה שאדם צריך לעשות, זה בעצם להרגיל את עצמו להיות מעמיק, מעיין ומתבונן. רוב בני האדם עוברים סמוך לחיים ולא בתוך החיים. הם עוברים ליד. אדם צריך לדעת להיות מעמיק במחשבתו, מעיין בדבר ומתבונן בו. כדי לגלות את האני שלי, אני חייב לפעול בדרך מסוימת. אם אני לא אפעל בדרך מסוימת, זו תהיה בעיה. אני אשאר במערכת חיצונית, ולעולם אני לא יודע מי אני באמת. ולעולם אני לא אמצא את נקודת הבדידות הקיומית אצלי בנפש. כאשר אדם רוצה להיזכר במשהו, שהמוח אינו זוכר, פעולה ראשונה, מה הוא עושה? שימו לב. כשאדם רוצה להיזכר בדבר מסוים והוא לא זוכר אותו, מה הפעולה הפיזית הראשונה שהוא עושה בדרך כלל? בדרך כלל, עוצם את העיניים. נכון? נכון, קובי? כשאדם אומר לו, אתה זוכר שהיינו, הוא מנסה להיזכר, אז הוא אומר, רק רגע, תגיד, שנייה, שנייה, שנייה. כן.
זאת אומרת, מה הפעולה הזו? למה האדם מחשיך את מרור עיניו כדי להיזכר? מה הוא רוצה לעשות בעצם בפעולה הזו? לחדד את החוש. עוד יותר עמוק? להתבודד. לנתק את עצמו מהסביבה ולחדור פנימה אל עצמו. ברגע שהוא בעיניים פקוחות, הגירויים מסביב מפריעים לו להיכנס פנימה. כלומר, הוא מנתק את עצמו מהסביבה ומתעמק בתוך המחשבה שלו. זאת אומרת שאנחנו רואים פעולה מאוד אינסטינקטיבית של האדם, לכאורה שהיא בלתי נשלטת, שאנחנו עושים אותה, פועלים אותה, אבל אנחנו לא יודעים מה המשמעות שלה. אנחנו צריכים להבין וללמוד, כתוב ממעשיך יקרנוך, מבשריך, איזה אלוקה. אני צריך לראות איך אני פועל, ומזה להבין אלוקות. כאשר העיניים פקוחות, הן סופגות את כל המראות מסביב, וזה מאבד את הריכוז הפנימי שבנפש. מזה נלמד שכאשר אדם רוצה להתרגל להיות אדם מתבונן ומעמיק, חלק מהזמן שהוא מנסה להתבונן צריך לעצום את העיניים, פיזית. כשאדם רוצה להתבונן ולהעמיק בדבר מסוים, שיעצום את העיניים. הוא יקבל תוצאות שונות לחלוטין מאשר פקיחת עיניים. לומדים את זה עוד, כאשר אדם רוצה לקבל עול מלכות שמיים בקריאת שמע. שאומרים שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, מה עושים? שוב, מכסים את העיניים. למה מכסים את העיניים? למה סוגרים את העיניים? דווקא כדי להתבונן ולהעמיק במה שאני אומר. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, זה פסוק שאפשר להתבונן בו ולהעמיק בו עד שמגיעים לגבהי גובהי מרומים. אבל סגירת העיניים זו פעולה חיצונית. זו לא פעולה פנימית. אני יכול לעצום את העיניים ועדיין לא להגיע למצב שאני מתבונן בבפנים. אני אראה רק מסך שחור. כלומר שהמבנה הפנימי שלי עדיין חסום. עכשיו אני צריך להגיע לתוך החדרים פנימה. איך אני מגיע לתוך החדרים פנימה? אז יש כמה דרכים. דרך אחת שהיא עולם המדמה. זה דמיונות. אדם מדמיין לעצמו דמיונות והוא חושב שהוא נכנס פנימה. אבל בעצם זה שוב מערכת חיצונית שהיא שייכת לפנימיות שלו. אני מדבר על נקודה הרבה יותר עמוקה בתוך נפש האדם, שבאמת האדם מגלה את עצמו. מי זה עצמו? אין התעצמות פנימית בסגירת עיניים חיצונית. ולכן רוב האנשים לא מרגישים את הפעולה הפנימית של סגירת עיניים שהם עושים קריאת שמע. עושים קריאת שמע, אומרים את הפסוק בפה, אבל בעצם המטרה של סגירת העיניים בקריאת שמע זה להגיע להתעצמות פנימית, להתחבר לשורש. לכן אדם חייב לתרגל עצימת עיניים והתמקדות פנימית במקביל. אדם צריך לתרגל את זה. זאת חוויה שצריך לעבור אותה, זאת חוויה שצריך לחוש אותה, לעצום עיניים ולנסות באמת באמת להגיע לנקודה פנימית. ותראו כמה זה קשה. הרמב״ם אומר שאדם קונה את רוב חוכמתו בלילה, כך כתוב. הרמב״ם אומר שקונים את רוב החוכמה דווקא בלילה. הזוהר הקדוש אומר שהלימוד בלילה הוא לימוד בעל ערך גבוה יותר מאשר לימוד ביום. יש מעלה שהחיבור בין פרט לפרט, כן? האור מה עושה בעצם? הוא מחבר בין פרטים. כאשר יש אור, אז אני יכול לחבר בין הפרטים שאני רואה. אבל בחושך אין שום חיבור אל הפירוד. מה קורה בחושך? כל הפרטים נפרדים. אין חיבור בין פרט לפרט. ואז בעצם אין לי הפרעה. מתי יש לי הפרעה? כאשר זה מתחבר לי לזה, וזה מתחבר לי לזה, וזה מתחבר לי לזה, ואז יש לי סיפור.
ואז הדמיון שלי מתחיל לעבוד ותופר סיפור. אבל בחושך פרטים לא מתחברים, אין סיפור. יש פנימה, יש רק אתה. רבנו אברהם, בנו של הרמב״ם, כותב שכאשר האדם רוצה להתבודד בתוך נפשו, שימו לב, ולגלות את עומק נפשו וכוחו הרוחני, עדיף שזה יעשה בלילה. הלילה הוא מתנה שהקדוש ברוך הוא העניק לנו. הוא מתנה גדולה שאנחנו לא יודעים לנצל אותה. ולכאורה האדם המודרני הפסיד את הלילה. כמו שכתוב בדברי חז"ל, עיר ללא הפסקה. עיר ללא הפסקה. כלומר, תאורת רחוב. כלומר, איבדנו את האפקט והכוח של הלילה. הלילה זו מתנה גדולה להתבוננות פנימית של האדם. בלילה הקדוש ברוך הוא אומר, תראו, יום זה אור. אתם לא בתוך עצמכם. אתם מחוברים לסיפור מסביב. אבל כל יום אני אתן לכם לילה כדי שתגיעו לבדידות הקיומית שלכם בנפש. בלילה אתה יכול להגיע לנקודה הפנימית שלך בנפש באמת. כל יום תוכל להגיע לנקודה הזו. האדם איבד את הכוח ואת האפקט העצום שיש בלילה. פעם ירד חושך, חושך, זהו. חושך, טבע, נכון? ככה בורא ברא את העולם. לכאורה, האדם איבד את כוח הלילה. לילה הוא סוג של כלי שניתן לאדם כדי ליצור כוח התקשרות לפנימיותו. באור מיד האדם נקשר לסביבה שלו החיצונית. בלילה יש התכנסות פנימית. שוב, אנחנו רואים, ביום האדם עושה ישר, יש לו התרחבות. הוא יוצא החוצה, מתקשר לסביבה שלו. בלילה באופן אוטומטי אדם חוזר הביתה, נכנס לתוך עצמו, מתכנס בתוך עצמו. רואים את הפעולה הטבעית של הלילה, מה היא עושה? היא מכנסת. פעולה טבעית של היום מרחיבה, פותחת. אז ככה, אז נעשה איזשהו סיכום קטן. למדנו על שלושת המצבים, כן? שאדם יכול להיכנס לתוך עצמו. א', זה במחשבה עיונית מעמיקה, עיניים עצומות והימצאות בחושך. מחשבה עיונית מעמיקה, עיניים עצומות והימצאות בחושך, זה כלל ראשון להגיע להתבוננות פנימית. כלל ראשון להגיע להתבוננות פנימית, זה כלל חיצוני. זה עדיין לא אומר שאדם יעשה את זה היום ופתאום יתגלו לו עולמות שלמים. זאת עבודה שהיא עבודה במקביל להרבה עבודות פנימיות בתוך הנפש. אבל צריך להתחיל. עכשיו, בכלל, כדי להגיע לפנימיות, להגיע לאמת הפנימית שלי, לאני עצמי, למהות הפנימית שלי, לניצוץ האלוקי שבי, כן? אני מוכרח להגיע למצב שנקרא שקט. שקט. למה? מה זה שקט? שקט זה דממה? לא. שקט זה לא רעש? לא. הפסקה. שקט זאת הפסקה. שקט זה ביטול הרצונות, שימו לב. הגדרה של שקט נפשי זה ביטול רצונות. מה הכוונה? רצון, מה גורם לי? לפעולה. כאשר אני רוצה, מיד נגררת אחרי זה, אך לאחר מכן, פעולת עשייה. אני רוצה להשיג משהו, זה גורר מיד מחשבה, זה גורר עשייה, זה גורר קשר, זה גורר סביבה. אני כבר תשתשתי את המצב הפנימי שלי. כדי להגיע להשקטה בנפש, אני חייב לבטל רצונות באותו רגע שאני רוצה להגיע להשקטה בנפש. רצון זה מלשון רץ, ריצה.
יציאה מתוך האני אל מחוץ לאני. שימו לב, יציאה מתוך האני אל מחוץ לאני, יציאה מפנימיות לחיצוניות. קניינים גשמיים מדריכים אותנו לצאת מעצמנו החוצה. אדם רוצה עכשיו, יש לו חלום, הוא רוצה קניין גשמי, רוצה לקנות בית יפה עם דשא, גם שתהיה לו, שזה יהיה ליד המרינה, ושתהיה לו גם איזושהי ספינה. מה זה גורם לו, הרצון הזה? הרצון הזה גורם לו לצאת מפנים החוצה, לפעולה, לקנות קניין גשמי. עכשיו, זה קניין גשמי. קניין גשמי זה מהפנים, מהאני הפנימי החוצה. עכשיו, קניין רוחני הוא בדיוק הפוך. קניין רוחני זה פנימה, לא החוצה. כל זמן שאדם לא מסוגל ולא סיגל תכונה אחת בנפש, הוא עדיין לא יכול להגיע לתוך הבדידות הקיומית שלו. מה התכונה הזו? חז"ל אומרים דבר מאוד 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 מוכר, אתם מכירים אותו, אבל תכף ננתח אותו. איזה הוא העשיר השמח בחלקו? כלומר, רצון נוצר מתוך מצב שאני מאמין שחסר לי, נכון? לכאורה, מתי יש לי רצון? רק כאשר אני מרגיש חיסרון. ככל שיש לי יותר רצונות, מה זה מראה? שיש לי הרבה חסרונות. זאת אומרת שאני מאוד מאוד חסר. מתי אדם מרגיש חסר? כאשר הוא ריק. כאשר יש ריקנות, מרגישים חיסרון. כאשר מרגישים חיסרון, נולדים רצונות. זה פשוט נוסחה בדוקה. אם אתה מתבונן בתוך החיים שלך, ואתה רואה למה אדם ממלא את רצונות, את חסרונותיו, ולמה יש לו רצונות, משום שיש לו חוסרים פנימיים. יש לו חוסר בתוך המערכת הפנימית, בבדידות הקיומית שלו, הוא לא מחובר באמת באמת למי הוא באמת. הוא לא מחובר לשורש. כל זמן שאדם נמצא במצב של רוצה מפנים החוצה, שימו לב, אני רוצה מבפנים החוצה, אני לא יכול לגלות את האני שלי. מי אני בכלל? כמה אנשים באמת מבינים מי הם? מי הם באמת? אנשים מבינים מה הם רוצים, לא מי הם. תגיד לה, מי אתה? תגדיר לי מי אתה. האם אתה יודע מי אתה? זאת שאלה שאדם נעלם דום. הוא לא יכול לדבר. זה אבסורד. לכאורה אתה לא יודע מי אתה. אתה יודע מה אתה רוצה. אני רוצה להיות כזה, אני רוצה לקנות את זה, אני רוצה להשיג את זה. אבל מי זה האני שרוצה? זו התבוננות של נקראת בדידות קיומית. זו הבדידות החיובית. כאשר אני מסלק את הרצון, אני יכול להבחין ולדעת מי אני. לכאורה יבוא אדם יגיד, תראה, הוא יהיה מתוחכם. אז הוא יגיד לי, תשמע, גילוי הרצונות שלי יגיד לך מי אני. לפי הרצונות שלי אתה תדע מי אני. זה נכון בחלקו, אבל זה לא גילוי בעצם, אלא זה גילוי האני, כן, בלבוש של רצון. נכון, אתה רוצה את זה, באמת זה חלק ממך הרצון הזה, אבל זה רק לבוש של מה, של מי אתה, אבל זה לא אתה.
כי העצם שלי, האני שלי ושל כולכם, על פי הקבלה, זה נקרא הוויה שקטה. שימו לב. לכולם יש הוויה שקטה בנפש. זה האמת של האדם. בלי לבושים. כל מהווייו של האדם להגיע להוויה השקטה, רק הוא לא יודע מה זה. ובכדי לגלות אותה, כן, אני חייב לעבור קודם כל ביטול של רצונות גשמיים. לא חס ושלום לבטל לגמרי את הרצונות הגשמיים, לא לאכול, לא לשתות, לא לקנות, לא. לא, אני לא מדבר על הנקודה הזאת. אני מדבר על התבוננות פנימית. כאשר אני רוצה לגלות באמת את האני שלי, אני חייב להגיע לאיזה נקודה שאני באותו זמן נתון מבטל את הרצונות שלי לחלוטין. ונשאר נטו אני. זה קשה. כי ברגע שתנסה לעשות את זה, מיד הרצונות יקפצו. במחשבה. כי המוח שני מתורגל למלא חסרונות, כל הזמן. אז באים חז"ל ואומרים לנו, איזה הוא העשיר השמח בחלקו. ואם אין את התכונה הזו, האדם יהיה במצב של ריצה תמידית. ריצה תמידית להשגת עוד ועוד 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 ועוד. זה מה זה העוד הזה? זה לכאורה אני משיג, אני קונה, אני מגשים, אבל לכאורה אני מתרחק מהאני הפנימי שלי האמיתי, אני לא יודע מי אני. אני רק מלובש ברצונות ובמאוויים גשמיים, חיצוניים. עוד לבוש ועוד לבוש ועוד לבוש ועוד לבוש. וכך בעצם אני מתרחק מהנקודה הפנימית האמיתית שלי. מי אתה? שאל את עצמך, תעמוד מול המראה, ותשאל את עצמך, מי אתה? מפחיד, אה? מפחיד? יותר מפחיד להיות בחדר חושך. עכשיו אתה שואל, מי אתה? ואתה רואה מול המראה, בשר עומד. אז אתה מתחיל להתבונן, אתה אומר, אה, זה אני, מה שעומד שם, זה אני. ואז אתה מנסה להבין, אתה אומר, רגע, אבל הבשר הזה עתיד להירכב. נכון? רגע, אז מי אני? להיכנס לחדר חושך. להיכנס לחדר חושך, אתה אומר. לעצום עיניים. לעצום עיניים. ולהתחיל לחשוב מי אני. יפה, זה בדיוק מה שאמרנו. אבל לכאורה, זה לא פשוט. לא פשוט להגיע לנקודה הזאת. תנסה, תראה כמה זה קשה. כי הרצונות והמחשבות והמעטפות והלבושים שבנית עד היום, אתה צריך לחצוב ולחצוב ולחצוב עד שתגיע לנקודה הפנימית האמיתית שלך, למי אתה באמת, כן? אומר הארי הקדוש שאדם יכול להגיע במדרגות רוחניות, לדעת מה השורש שלו, כן? באדם הראשון. יש לנו את האינפורמציה הזאת בפנים, רק היא מכוסה בכל כך הרבה הבל ואבק שאספנו על עצמנו, שהתרחקנו באמת באמת מהמהות האמיתית של מה שאנחנו באמת. אז לכאורה אתה מתבונן ואתה אומר, רגע, אז יש גוף, אולי זה אני, אבל זה לא, כי זה עתיד להתקלות. אומרת הגמרא, כל מה שעתיד להישרף כשרוף דמה, כל מה שעתיד להישרף הוא כבר נחשב שרוף על בין לפני שהוא נשרף, נכון? יש לי 1,000 שקל בכיס ואני חייב אותם לפלוני. הם לא שלי, הם אצלי, אבל הם כבר לא שלי, הם שלו. לכאורה הם מבוטלים, הם לא קיימים לגביי. אז לכאורה אם הגוף עתיד למות, מה הוא עכשיו? זאת אומרת שמה? הפשטתי לבוש. מה נשאר? אמרתי בשר, אז נשאר עצמות. אז אולי העצמות זה אני. אבל לא, עצמות זה לא דבר חי. אז זה לא יכול להיות אני, זה גשמי. אז יש פה משהו פנימי בתוך כל המערכת הפנימית הזו שזה אני, ואני צריך לדעת מי זה אני. זה נקרא בדידות קיומית, חיובית ולא שלילית. להגיע למקום הפנימי הזה
מה שגורם לנו להתרחק מהמקום הזה זה הריצה התמידית להשגת עוד רצון ועוד רצון ועוד רצון ועוד רצון. אין סוף רצונות. ככל שאדם ירדוף, תראו, יש אנשים שככה, כל החיים שלהם הם באמת ברדיפה אחרי גשמיות, ממש, אתה יודע, מהבוקר עד הערב רק עסקים, גשמיות, גשמיות, גשמיות. יום אחד הוא בא אליי ואומר לי, מה אתה אומר מישל? אומר לי, תשמע, כבוד הרב, איש עסקים כל היום רק גשמיות, אומר לי, אני חייב לרגע, אני הולך לויפאסנה, שיעשה מדיטציות מהבוקר עד הערב, על ההימלאיה, על הפסגה, שיהיה הכי קרוב לעננים. לא יעזור לו. זה הכל סירקולציה פנימית של אהבה עצמית. הרי הוא לא משיג את השקט בויפאסנה או במדיטציה או בכל דבר שהוא יעשה, הוא לא משיג את השקט באמת לחיבור שורש ולגילוי העני, אלא השגת שקט להנאה עצמית. טעות מיסודה. מדיטציה אפשר, מצוין, אם אתה יודע לעשות את זה נכון, ואם אתה באמת באמת מכוונן למקום הנכון. אז השלב השני, שאדם סילק את הרע מקרבו, סילק את הרע מקרבו, ביטל את המרדף אחר גשמיות ושמח בחלקו. שימו לב, סילק את הרע מקרבו, ביטל את הגשמיות, את המרדף אחר גשמיות, ומתחיל להיות שמח במה שיש לו. שימו לב, מה שיש לי זה אני. ככה הבורא רואה אותי. כל מה שאני רוצה להוסיף זה מיותר לי. כלומר, יש פה עומק כדי לגלות באמת מה אני. כי רק הקדוש ברוך הוא יודע כמה לתת לי בשביל לא לטשטש לי את הנקודה הפנימית. אבל אני הורס את זה, כי מעבר למה שהוא נותן לי אני רוצה עוד. רציתי עוד, זה נקרא מותר בנפש. אני מטשטש את הנפש, אני מאבא אותה עוד יותר, עוד מסך ועוד מסך, זה כמו פילטרים. הקדוש ברוך הוא אומר לי, תשמע, הפילטרים שלך הם עד כאן, זהו, עוד פילטר אחד אתה כבר עוזב אותי, אתה מנותק ממני. כל רצון זה פילטר. כאשר אדם מגיע למצב שהוא לא רוצה לצאת פנימי פנימה חוצה כל הזמן, הוא מגיע להשתקה והשקטה, להוויה השקטה שלו. וכאשר הוא יפעל במחשבה עיונית מתבוננת, הוא יגיע למקום הזה שנקרא הוויה השקטה בנפש. השלב הבא, הנשמה של האדם היא בעצם, היא בעצם ההוויה, ההוויה שלו, ההתהוות שלו כל רגע ורגע. ואמרנו שיש לה, לנשמה הזו, לבושים, שזה מעשה, דיבור ומחשבה. ולכן כל זמן שכוח המחשבה שבאדם נמצא בפעולה, הוא לא מסוגל לגלות את עצם האני. שימו לב, כל זמן שאני חושב, אני לא יכול להגיע לעצם האני. אני עולה במדרגה עכשיו במה שאני אומר לכם עכשיו. עד עכשיו אמרתי רק את הלבושים, שיחקתי עם הלבושים של האדם. עכשיו אני אומר דבר עוד יותר גבוה. כל עוד אני חושב, אמרתי רצונות, אז אני עולה מעל הרצון ואני מדבר על מחשבה כרגע. כל עוד אדם חושב, הוא לא מסוגל לגלות את עצם האני. כי מחשבה, אמרתי, זה שוב, זה לבוש. אפשר להפסיק לחשוב? מה אתם אומרים? כן. פעם אמרו לי, כן, אפשר, אני לא חושב על כלום. נכון, אתה חושב על כלום. אם אדם מפסיק לחשוב, הוא מת. מחשבה זה ההוויה שלך. אתה לא יכול להפסיק לחשוב. שימו לב, בעזרת השם, אנחנו אחרי השיעור הזה, או עוד שיעור, נתחיל סדרה של 4 שיעורים על המוח.
ואז ניכנס פנימה לתוך המערכת של המחשבה ונבין את זה הרבה יותר מורכב מה שאני מסביר את זה עכשיו. כן? אז באמת יהיו ארבעה שיעורים רק על המוח, על המבנה של המוח, גם מבחינה רוחנית, כן? איך הוא פועל, כמה מוחות יש לנו. יהיו לכם הרבה הפתעות. כמה מוחות יש? יש חמש מוחות. חמישה. תתקנו אותי. יש חמישה מוחות. אני לא ניכנס כרגע לזה, בסדר? יש את ה... אני רק אגדיר גולגולת, שזה מוח. יש קרום המוח, שזה גם מוח. יש מוח ימני, חוכמה, מוח שמאלי, בינה. מוח אחורי, דעת, המוחון, כן? אז אנחנו בעזרת השם, בשיעורים הבאים, נדבר על זה מאוד מאוד מרתק, עמוק מאוד בהבנה הפנימית של העבודה הפנימית בנפש, כן? לדעת איך אנחנו פועלים בכלל. אז לכאורה, אמרתי, כל עוד אדם חושב, קשה לו להגיע לאני שלו. רק לאחר שיגיע להשקטת המחשבה, יוכל לגלות את עצם האני. אני מדבר לא על ביטול המחשבה, על מה אני מדבר? על השקטת המחשבה. אז בהתחלה מה אמרנו? להפעיל יותר את המחשבה ואת ההתבוננות ואת העיון כדי להגיע לעני הפנימי שלי. מה אני אומר לכם עכשיו? ההפך. השקטת המחשבה. אז איך זה מסתדר? כלומר, עלינו במדרגה. השלב הראשון זה קודם כל אני מגלה את המחשבה. את העיון בתוך המחשבה שלי. מה שאנשים לא יודעים. אנשים, מתי אדם נפגש עם המחשבות שלו? באמת אבל. ושט איתם, ומנקה אותם, ומזיז אותם, ומעיף אותם, ועד שהוא מגיע לאין סוף, לנקודת אין סוף, שאין שם כרגע שום מחשבה מפריעה. בנקודה הזאת הוא יכול לגלות את האני. וזה יכול להיות הבזק, אבל זה הבזק שהוא מתנה משמיים. בהבזק כזה, דרך אגב, אתה יכול לפתור 20 שנה של בעיות נפשיות. 20 שנה של בעיות נפשיות ותקיעות נפשית שיש לך בדבר מסוים, בהתבוננות מעמיקה כזו בעבודה שאני מדבר עליה, אתה יכול לפתור בהבזק אחד. כי להחזיק את הנקודה הזאת לאורך זמן אי אפשר. כי זו נקודה מאוד גבוהה שלא שייכת לעולם הזה. אתה שואב אותה ממקור האינסוף שמחיה אותך. ושם באינסוף האינפורמציה עליך ידועה מהיום שלפני שנולדת עד אינסוף של כל הנצחיות שלך. אז במתחם הזה, האינסופי שאני מדבר, תמצאו את עצמכם. איפה אתם היום? אז למה אני מתחיל במדרגות? אי אפשר לדלג. קודם כל אני צריך להתבונן במעשים שלי. להתבונן ולהעמיק במעשים שלי. אני לא יכול ישר עכשיו לקפוץ ולהיכנס פנימה לתוך העומק. לא. קודם כל, מה המעשים שלי? האם אני פועל נכון? האם אני עושה נכון? אני מתבונן במעשים, האם מעשים חיוביים? שליליים? האם אני מזיק לעצמי במעשים? מזיק לסביבה? לאחר מכן אני מתבונן בדיבור. האם אני מדבר סתם, מדבר לעניין, מדבר פגיעה, מדבר חיוב? למה אני מדבר? מישהו שאל למה אני מדבר. אנשים חושבים שהם נפגשים שהם צריכים לדבר. למה? כי זה כלי תקשורת. אבל כשאין לך מה לומר, אל תאמר. יש אחד שאין לו מה לומר והוא אומר, ואז... תראו, פעם שמעתי, אדם ששותק כל הזמן, אז יש שתי אפשרויות. או שהוא טיפש או שהוא חכם, זה מה שאפשר לחשוב עליו. אבל כאשר הוא פתח את הפה, הוא קבע עובדה. אז גם בזה אני צריך להתבונן. אם אמרתי משהו, מאיזה נקודה אמרתי את זה? מאיפה זה יצא? הערתי למישהו הערה. האם הערתי לו בגלל שאני אוהב אותו? או בגלל שאני נהנה לראות איך הוא נעלב מההערה שלי.
או שאני בונה את הביטחון העצמי על ידי זה שאני מוכיח את הצד השני. כמה התבוננות, זה עכשיו, מה זה? זה מעשה ודיבור. עכשיו אני נכנס למחשבה. או, אחרי שהתחלתי לנקות את המערכות האלה, אני פה עכשיו מתבונן במחשבה מעמיקה על כל דבר שאני עושה. אני יכול לעצום את העיניים, להתבונן במחשבה. רק אחרי שעברתי את התהליך הזה, אני עכשיו אתחיל להיכנס למקום שהוא מעל המחשבה, שזה השקטת המחשבה. למשל נביא היה מגיע למקום הזה. נביאים היו מגיעים, איך האדם היה מתנבא? מה זה מתנבא? מגיע לנקודה שהיה רואה את העתיד. כלומר, היה רואה מערכות שלמות שעתידות להיות. זאת אומרת, נפרץ מסך. אז כותבים חז"ל שנביא חייב להיות חכם. כדי שיהיה כלי לנבואה. זאת אומרת, לא יכול להיות נביא לא חכם. חכם, חוכמה זה ראיית הנולד. אוקיי? ראיית הנולד. אבל להגדיר חכם, זה אדם שחושב בתמידות מחשבות מעמיקות. שימו לב. זה אדם שחושב כל הזמן עמוק. משום שהוא עולה להשקטת המחשבה, בשעה שאדם נמצא במצב של פליטת מחשבה, מתבטל אצלו מצב הקליטת מחשבה, שימו לב. בן אדם שנמצא בפליטות מחשבה, זאת אומרת כל הזמן מעלה, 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 כל הזמן חושב, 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 מה הוא עוצר? הוא עוצר את כניסת המחשבה העליונה מעל מה שהוא חושב. אז אנחנו נעשה, בעזרת השם, סיכום עד כאן, כן, לשיעור. אז למדנו בעומק בהתבוננות הפנימית, כן, שאדם רוצה להיגנס לבדידות הפנימית הקיומית שלו, קודם כל עוצם את העיניים. אדם רוצה להיזכר במשהו, עוצם את העיניים. א', אני צריך לבדוק את המעשים שלי, ב', את הדיבור, ג' את המחשבות. נכנסתי למחשבה על ידי התעצמות פנימית, על ידי בירור, אני יכול להגיע להשקטת המחשבה. השקטת המחשבה זה אומר איזה הוא העשיר השמח בחלקו. כאשר אני באמת שמח בחלקי, אני יכול להגיע לנקודה פנימית העמוקה של מי אני באמת. אמרנו שרצונות זה מילוי חסרונות. חיסרון נוצר מריקנות פנימית. אדם שהוא מלא מבחינת התכנים הפנימיים שלו, שהוא קרוב לעצמו, הוא יודע מי הוא באמת, אין לו כמעט חיסרון, הוא לא רוצה כלום. הוא לא רוצה שום דבר. פת במלח תאכל, מים במשורה תשתה, ועל הארץ תישן. זה לא נזירות, זו מדרגה. שאדם מבין שמה שיש לו זה מספיק, והוא לא צריך יותר מזה. כאשר אדם ריק, הוא רוצה עוד ועוד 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 ועוד. זה מילוי החיסרון. ובעזרת השם, שבוע הבא, נמשיך את הרעיון הזה ונעמיק בו. תודה רבה.